שאתם עוברים וליבנו איתכם, ליבו של כל העם. ראש העיר ירושלים, חברי השרים אבי דיכטר ועידית סילמן, מכובדי הרבים, העץ הזה הוא עץ חיים. הם באים לזרוע מוות, אנחנו נוטעים חיים. לפני ימים אחדים הם קטלו שבעה מיקירנו, והנה אנחנו, ימים אחדים לאחר מכן, מעמיקים שורשים בארצנו. אנחנו יודעים שהתשובה העולמת לטרור זה להלום בטרור ולהעמיק את השורשים באדמת המולדת. להלום בטרור אנו עושים מאז. יום לאחר המקרה ניסתה חוליה של מרצחים לבצע רצח נוסף בצומת אלמוג במסעדה, לרצוח עשרות אזרחים ישראלים, והם נכשלו בדרך נס. והנה היום בבוקר כוחות של צה"ל בסיוע השב"כ חיסלו חמישה מהמחבלים הללו, שניים מהם ניסו לבצע את הפיגוע בצומת אלמוג. התשובה ההולמת לטרור היא להלום בטרור ולנטוע שורשינו עמוק בארצנו. זה מה שאנחנו עושים היום כאן, בנווה יעקב, זה מה שאנחנו עושים בחלקים אחרים של הארץ. לא עוצרים נטיעות, ממשיכים במלוא הקצב, והנה אתמול, ערב ט"ו בשבט, גם נתנו עץ נוסף, את היישוב חנון בעוטף עזה. זו התשובה שלנו, וכך נמשיך. אני מחבק אתכם, משפחות יקרות, אנחנו נתגבר יחדיו. זכר יקירכם לעולם יישאר עמכם, לעולם, וגם איתנו. אבל התשובה ההולמת היא מדינת ישראל והתעמקותו של עם ישראל בתקומתו כאן בארצנו. יהי זכרם ברוך.